מה קורה חברים? סביקה פה עם עדכון, כמו שאתם שומעים, הקול שלי כמעט ולא קיים. זה בגלל שעכשיו אני בדיוק חזרתי מכנס גיימון שהתרחש בראשון לציון, ולמעשה בפעם הראשונה לקחתי את אחד הרחפנים שלנו, הרחפן הזה שהולך לעבור אנבוקסינג וסקירה בערוץ, אבל לפני זה הלכתי איתו לכנס וטסתי אותו בתוך המרחב הסגור. יש לו מצלמת HD, זה ה-G-Tank T902C, זה הדגם של הרחפן, יש לכם גם פרטים בתיאור של הסרטון, ואנחנו נראה סרטון של הגיימין, אני רק צריך לערוך אותו טיפה, אבל זה כנס משחקי וידאו, שאני פשוט הופעתי להם משום מקום עם הרחפן הזה, והתחלתי לצלם שם את הכנס, עד שלצערי בסופו של דבר נגמרו לי הסוללות ולא יכולתי להטיס אותו יותר. אז אנחנו נראה בדיוק את הרחפן הזה, גם את הסרטון שלו מגיימין, זה יהיה איזשהו קליפ שנעלה לערוץ, אבל אני יכול להגיד לכם שאני מאוד מרוצה ממה שראיתי, וזו פעם ראשונה שאני ככה יכול לקחת רחפן צילום למרחב סגור ולצלם משהו שקורה מסביב. זהו, מעבר לזה, אחד הבשורות, וזה כנראה למה אתם רואים את הסרטון הזה, הרבה ביקשו ממני לעשות עוד חלוקה, וכמו שאתם רואים פה, יש לי עוד רחפן, H101 פלוריון, ואני הולך לעשות חלוקת פטע. זה אומר שביום שבת, מוצא שבת, אני הולך להכריז על אדם נוסף שיזכה בפלוריון H101, וזה בסך כל מישהו שיהיה עוקב על הערוץ שלנו. אני אמרתי את זה גם היום בכנס לאנשים שהכרתי. אני הולך לחלק רחפן בסוף שבוע הזה, במוצא שבת, אחד מכם, אחד מהאנשים שעוקבים על הערוץ, יקבלו את הרחפן הזה, אני פשוט אגיד מי זה בסרטון וזה הכל. ויש פה עוד איזשהו קטע, אם אתם רוצים להגדיל את הסיכויים שלכם, בדיוק כמו בחלוקה הקודמת, אם אתם תזמינו את כל מי שאתם מכירים, את החברים שלכם, את המשפחה, אני לא יודע מי, אנשים שמענו את הטכנולוגיה, לעשות סאבסקרייב על הערוץ, והם יזכו ברחפן, גם אתם תקבלו רחפן, ואני, אין לי יותר פלוריונים, אבל אני אתן לכם את זה. הפוקט 124. אם הזוכה שלנו יגיד לנו שמישהו ימליץ לו על הערוץ, ויהיה כמובן סאבסקרייבר אחר, הממליץ יקבל את את ה-124 פוקדרון. מרוב דגמים גם אני מתחיל לאבד את זה עם מספרים. אז ככה, אני מסכם לכם את העניינים. הייתי בכנס גיימין היום, יש לנו הרבה עוקבים חדשים מהכנס שדיברו איתי, אחלה אנשים שהם הולכים להתחיל לעקוב על הערוץ המדהים שלנו של רחפנים, וטסנו את הדבר הזה, הוא הולך לצלם לנו, הוא צילם לנו סרטון שאנחנו עכשיו מייצרים ממנו קליפ להראות לכם פה בערוץ, קליפ מהגיימין. וההודעה השנייה המשמחת, רחפן חברים, חלוקה נוספת, חלוקה שנייה בחודש האחרון, H101, הולך להיות לאחד מכם, אחד הסאבסקרייברים של הערוץ, מוצא שבת אני מכריז מי זה. רוצים להגדיל את הסיכויים? כל מה שאתם צריכים לעשות זה לספר לכל העולם ואחותו שהערוץ הזה קיים, ושיעשו סאבסקרייב. כל בן אדם שתביאו יגדיל את הסיכוי לזה שאתם תקבלו את הרחפן הזה, שזה רחפן שהולך לאחד האנשים שימליץ לחברים שלו על הרחפן. אז זהו, אני מקווה שזה היה ברור. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול פה בתגובות למטה. אני הייתי צביקה ואני הולך לנוח כי אין לי קול כבר, ואתם מוזמנים לעשות לנו לייק על הסרטון הזה, כי אנחנו ערוץ הרחפנים של ישראל. אם אתם פעם ראשונה רואים את הסרטון שלנו, אז אנחנו מתחילים לחלק עוד הרבה רחפנים ולעשות עוד הרבה סקירות, ואנחנו שמחים שאתם חלק מהסאבסקרייברים שלנו. אז אני הייתי צביקה ונתראה בסרטונים הבאים.